אנחנו יושבים לשיחה על ענייני תשובה לכבוד חודש אלול עם הרב דוב ביגון, ראש מוסדות מכון מאיר. שלום וברכה הרב. שלום, שלום וברכה. הרב זכה לחזור בתשובה לפני 60 שנה. ממש ארץ חדשה, לא היו אז בעלי תשובה, לא הייתה תנועת תשובה. הרב פילס דרך, חידש דרך. איך עושים דבר כזה? איך דבר כזה קורה? תראה, אני גם בתור נער חיפשתי את עצמי. ומה זה חיפשתי? אמרתי, אני יהודי. ולא יודע מה זה יהדות. גדלתי בקיבוץ. ולמה נו יהדות? אני בן אדם. ומה זה בן אדם? מה הכוונה? והחיפושים האלה הביאו אותי בסוף להכרה שאני בור ועם הארץ. ואני צריך לשבת ללמוד, להכיר מה זה יהדות. וככה הגעתי למה ש... לזקן הלבן הזה, נאמר כאן. כן, חיפוש עצמי. דרך אגב, אני רואה את זה היום יום-יום במכון מאיר, עשרות, מאות של צעירים שמחפשים את עצמם, וצעירות. וככה הגעתי, למה שהגעתי. מי הדריך את הרב בתחילת הדרך? למי הרב פנה? רוצים להתקדם, לחזור בתשובה, למי הולכים? אני חיפשתי מישהו שידריך אותי. והגרתי עד בקיבוץ גשר הזיו. והמחשבה הפשוטה שלי אמרה, רב, לא מכיר אף רב. אבל אמרתי, בנהריה בטח יש רב בעיר הזו. הלכתי לנהריה, שאלתי את האנשים ברחוב, אתם מכירים כאן רב? הוא אומר, כן, הראו לי את ביתו. באתי אל הרב, הרב דוקטור קלר, זכר צדיק לברכה. באתי אליו, דפקתי בדלת, אמרתי לו, כבוד הרב, אני רוצה ללמוד יהדות. פעם ראשונה בא אליו היה בחור כזה. מילא הייתי בא עם תרנגולת שחוטה, הוא אומר, כן קשר, לא גם. מה הוא יעשה איתי? אז הוא עשה לי בחינה. בבחינה הוא פתח ספר גדול, רמב״ם, תקרא לי מה כתוב כאן. אני קורא עברית, מסביר לו מה שאני מבין. חשב רגע, הוא אומר, קח את הספר הזה, קח ספר קטן, קיצור שולחן ערוך, פקודות מטכ"ל של הדתי, והזמין אותי לשבת. והוא היה הראשון שפתח לי את הפתח. משם, מנהריה, הרב הגיע בסוף לירושלים, לרב צבי יהודה. כן, הבן שלו, של הרב קלר, למד, הרב מיכאל, ייבדל לחיים ארוכים, למד מרכז הרב. אז הוא שלח אותי לבן שלו במרכז הרב. הרב מיכאל הביא אותי, הרב צבי יהודה, זכר צדיק לברכה. הרב פוגש את הרב צבי יהודה, ואיך המפגש הזה? עבורנו הרב צבי יהודה זה דמות רבת הוד, כן. אנחנו מסתכלים עליה בעירה עצומה. הרב הגיע אליו כבעל תשובה. כן, הכרתי יהודי זקן ונחמד וחביב, מתעניין, שאל אותי שאלות, כל הדברים האלה. ואני דיברתי איתו, איך אומרים, כאיש של רעהו. כן, שאלתי למה באת, מחפש את עצמי ויהדות ודברים כאלה. והוא קיבל אותי בהארת פנים גדולה, וזה השאיר עלי רושם טוב. הוא אמר לי, נשמור קשר. אני הלכתי לראות מה זה ישיבה, זה הביל אותי. לא, חשבתי ישיבה, יושבים, חושבים כל הזמן. נכנסתי לישיבה, הרעש, המולה, וצעקות וזה. אמרתי לרב, זה לא מתאים לי, אני בא מהטבע, מהשקט של הטבע. הוא הבין אותי, הוא אמר, טוב, תחזור לקיבוץ. הלכתי, אבל שמרנו קשר מכתבים, ואחרי חצי שנה אני חזרתי.